אם לא בא לכם לצפות בכדורגל בסוכה, ובא לכם לשחק כדורגל בעצמכם ולא להזיע יותר מדי, אז יש קונסולה בשביל זה. יש קונסולה, יש מחשב. פיפה 2019. נכון. על הפרק. פיפה 19 אמור לצאת בעוד כשבוע, יום שישי הבא, 28 לספטמבר. דיברנו על פיפה 19 בהקשר של רונלדו. של רונלדו, כן, שהאם ההשפעה, האם תהיה השפעה על העזיבה שלו ליובנטוס או לא. בסוף לא תהיה השפעה יותר מדי. עכשיו, פיפה... עכשיו, ליגת האלופות חוזרת לפיפה. נכון, אחרי כמעט עשור שהזיכיון היה אצל המתחרה פרו-אבולושן סוקר, חוזר לפיפה 19, וזה פשוט מחמם את הלב וכיף. שיחקתי בפיצ'ר של ליגת אלופות בדמו, שכבר משוחרר וכולם יכולים להוריד אותו חינם לכל קונסולה אפשרית ולמחשב, ויהיה אפשר לשחק איתה גם באופן כללי בטורניר שתבנה לעצמך, יהיה אותה במצב הקריירה, באולטימייטים, שזה משהו שנדבר עליו אם יהיה לנו זמן, וכמובן בג'רני, המסע, שזה הפיצ'ר העיקרי שפיפה הוציאו בשנת 2017, שאנחנו נכנסים לנעליים של שחקן צעיר, אלכסנדר מתקדמים, פאפאפא. תשמע, זה נראה מדהים הסיפור הזה, אני זוכר שבפעם האחרונה ששיחקתי זה היה בערך לפני כ-10 שנים, אולי קצת פחות, כן. וזה באמת, באמת, אז חשבתי שזה שיא הטכנולוגיה, לא, היום כבר, זה נראה אמיתי בדיוק, לגמרי. קשה לחלוטין כבר, זה כבר כל כך גבולי בין המציאות לדמיון. זה מטורף, ובטח אם יש לך מסכים גדולים, בוודאי, אתה יושב עם 4K ואתה נהנה מזה מאוד. 1994, אני נער צעיר בקניון מלחה בירושלים, אני שומע שאגות קהל ולא חשבתי מה יש משחק בטדי אחד, לא, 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 מסתובב ורואה מכונת משחקים שמציגה את סי התפארת, הפיפה הראשון. פיפה 94, קלאסיקה. מאז התאהבתי, אני בצד של הפיפות ולא של הפרו-אבולושנים. כן, יש קרב, אה? הייתה, היום, היום כבר לא. תן לך אותי לראות, אביתר. אז תראה, אז הולך להיות כמה שינויים חדשים ומעניינים, אני אגיד אותם לך כי אתם לצערי לא כל כך מכירים. אתה מכיר את זה שיש את הטקטיקה, שאתה בוחר חצים, שלח מתפרץ, שלח זה, ואת אף פעם לא יודע אם באמת הפעלת, לא הפעלת, אז הולך להיות נורית ירוקה קטנה שתעיד איזה בדיוק טקטיקה מופעלת ואיזה לא. אני חייב לציין בפניכם שזה חידוש נפלא. אין לכם מושג איזה חידוש ענק זה. עוד חידוש טוב, מכיר את זה ש... כל מילה שאתם מוצאים מהפה פה, אתם דוחפים אותו לקראת הקונסולה. מכיר את זה שאתה משחק עם חבר, ואתה רוצה למסור כדור מהשוער, בביתת שוער לשחקן, ואז הוא רואה לאן אתה הולך למסור בגלל המצלמה, ואז הוא הולך על השחקן, אז ביטלו את זה. המצלמה היא סטטית, אתה יכול למסור לאן שאתה רוצה, לא יהיה לו מושג לאן זה הולך. אוקיי, אין לי חברים, אז זה פחות רלוונטי. אוקיי. והוסיפו אפשרות טובה לראות את העוצמת ביתה שתיכנס השנה ולאן הכדור הולך. זאת אומרת, מקלים יותר מאוד. ודבר אחרון מעניין מאוד שהייתי רוצה לגעת בו, זה מצב משחק שנקרא House Rules, שזה מצב משחק ידידות שבו אתם יכולים לקבוע חוקים שלדוגמה אין נבדל. או אוקיי. אין עבירות. זה היה כבר נדמה לי בחלק מהמקרים, אתה יכול לבדוק, לא משנה. הולך להיות נגיד מצב של אם אתה כובש מחוץ ל-16, אז זה שווה שני שערים. והולך אוקיי. להיות משהו שנקרא הבטל רויאל, למרות שאין קשר בין זה לבין הבטל רויאל, שכל פעם ששחקן מפקיע שער, שחקן שלו יוצא מהקבוצה ובעצם משאיר אותו עם פחות שחקן. ואז עד בעצם, עד שמגיעים בעצם ל5 שחקנים שיכולים לצאת, 5-0 נגמרת אותו. מי שקיבל, אגב, רגע, שנייה, אתם מדברים פה על משחקים וזה, אבל מי שקיבל את זה כבר. נכון, זה קריסטיאנו רונלדו. רונלדו, הנה חזרנו אליו. שהוא כמובן, כן. והוא כבר משחק בסבבה שלו. הוא קיבל אותו כבר השבוע, אלא תקנה לאינסטגרם. של הבטל רויאל מאוד מעניין, כי זה תגובה של משחקי הספורט להצלחה של פורטנייט. כן. גם ב-NBA 2K 2019, שזה מותג משחק כדורסל הכי מצליח לקונסולות, הכניסו בגרסה החדשה שתצא בקרוב, אופציה של בטל רויאל, שזה פשוט להיות ברחוב עם שחקנים אחרים וליסו. רק תגידו לשנייה, אם אני קונה קונסולה, אני יכול להביס את שוקו מהבית שלי והוא בבית שלו, כל אחד במסך שלו? תלוי באיזה קונסולה הוא משחק, אם אתם על אותה קונסולה, כן. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם לצורך העניין אתה עם סוני והוא עם סוני, אז כן, אבל אם אתה עם אקסבוקס נניח והוא עם סוני, אז עדיין לא. מקווה שיום אחד ישנו את זה. אבל בגדול אפשר. בגדול אפשר, כן. שוקו תתכונן, אנחנו הולכים לשחק כדורגל כל הלילה. זהו, תודה רבותיי. תודה לכם. אחלה של כדורגל.